תורם של הספרים הגיע. מיכה אדלר, אספן ספרים ויקה, יעזור למצוא להם בית חדש. דברים כאלה שייקספיר והכל, אף אחד קורא את זה היום, אף אחד רוצה את זה. האמריקאים קונים את זה שהייתי בפרנקפורט עכשיו, שהם קונים את זה במטר, רק לשים את זה בתוך, בתוך המדפים, שזה נראה כאילו איש מאוד מאוד תרבותי והכל, אפילו שהם לא יודעים מה כתוב פה, אבל זה נראה יפה. אז מה אני מציע לך? אתה צריך פשוט לבוא חלק, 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 שאפשר לפחות לנסות למצוא את אלה שנראים יפה, כי גם בלזק אף אחד קורא. כל אלה לא מעניינים. לא, ממש לא. אף אחד קורא את זה כבר היום. מה זה? ביבלי של דינך, ביבלי של קשישת את הסיודי של פולקס. שזה אומר? זה ההיסטוריה של העם היהודי. אתה היית קורא את זה? דוסטויבסקי. כן, אבל רק את החצי. ניטשה. נובדי, יש אנשים שקוראים ניטשה, אבל לא באותיות כאלה.